טוב, אז היו שכולם ואתם פה בחלק 2. אני יודעת שלא כאן הכרנו, אבל כאן יהיה לי הכי קל. כי אז תמשיכי להראות, תמשיכי. ואם אתם שואלים מה יש כבר, אז אני סיימתי לארוז לה. ואתה בובה מכוערת על זה. היא לא מכוערת, היא חמודה מאוד. היא מכוערת. אוי, יופלנדה, אוי, יופלנדה. תפסיקי להעליב אותי כבר, זה לא כיף. לי זה כיף, נענה, בוא נעיה. לא תחליטי עליי. וואטלנד. וגם את הבובסני מכוערת. הוא חמוד מאוד. טוב, בסדר, תגידי מה זה בא לך מכוערת. פה. אוקיי, יאללה. את יכולה ללכת אם את רוצה. ביי. מופיעים מהבית שלי. בסדר, אני הולכת. ותאכלי משהו אחד. עכשיו, כדי שלא יהיה, את לא תראה. זה מגעיל מאוד. מה יהיה אכפת לי? העיקר שאת עושה משהו. שאת אכלת משהו מגעיל, נכון אמא? נכון חמודה, את כזאת חכמה. זה לא הוגן. זה הוגן לגמרי. קדימה. תלכי. קדימה. מיאו. נו כבר, מעצבנת אחת. אני לא אוהבת אותה, אמא. תצעקי אותה מהבית. היא כל כך מכוערת. טוב, ואם אתם רוצים חלק 2, שימו לייקים, תירשמו לערוץ, וביי יוש.